שלום לכולם, אנחנו פותרים את הבחינה המתקנת, אנחנו בחלק השני שלה. אנחנו עושים את הפרק הכמותי, שאלה 12. שואלים אותנו כאן, פי כמה גדול הסכום של 3 ו-9 מהפרשם? אז מה זה הסכום של 3 ו-9? 3 ו-9 זה 12. מה ההפרש של 3 ו-9? 9 פחות 3 זה 6. שימו לב שהפרש הכוונה תמיד מספר חיובי, אז אנחנו נעשה 9 פחות 3 ולא 3 פחות 9. אז פי כמה 12 גדול מ-6? אנחנו יכולים לחשב את זה פשוט על ידי חילוק. 12 לחלק ל-6 זה 2. אנחנו יודעים את זה קצת אינטואיטיבית. 12 גדול פי 2, 6, זאת התשובה הנכונה. שימו לב שבעצם ענינו כאן על השאלה, באיזה מספר נכפיל את 6, כדי לקבל את 12, התשובה באמת היא 2.